הבטיח לשלוח שחרור לאומית, בטוב או בכוח, נשבע והחליט. הגיע לוולפסון, טיפס על עמוד, רצה תעודה של תריסר שנות לימוד. עמד הוא עם שלט, איים שיקפוץ, עתיד של הילד, עתיד הוא לחרוץ. אז תקפוץ, טיפש טורקי, אל תוותר, ומי תשתחרר. אז תקפוץ, טיפש טורקי, זה יעזור. אם לא תקפוץ, איך הוא בגרות יגמור? הגיעה ניידת, ניסו לדובב, ניסו לשכנע, אבל הוא סירב. הפועל הציע שחרור לשנה, אבל הוא חשב זאת פשרה מגונה. חשבו איך יצליחו לפתור את המשבר, שלחו לו את נתי, הכל הסתדר. אז ירד טיפש טורקי, שחרור קיבל בזכות נתנאל. אז ירד טיפש טורקי, הכל נגמר, והכל בזכות נתנאל. זר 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 זר.